שנאמר על ידי משפחתה של חווה כערב של אבל פומבי, ואין ספק שאנחנו באבל ואנחנו מרגישים חיסרון ואובדן של אישה יקרה ושל חברה לדרך. הייתי מציעה לכולנו לפחות לראות בערב הזה גם ערב של הצדעה לפועלה ולחייה ולאהבה שלה ולמקום שהיא תפסה בחיינו. אז שלא יחשבו שאנחנו חמודות, אנחנו הסבתות הזוהמות. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות, לא, לא, לא רוצות להיות כובשות, כן, כן, רוצות להיות שכנות טובות, הסבתות הזוהמות, שרות מכל הלב, הסבתות הזוהמות מזעם וכאב. ב-1995 עשיתי סיור בארצות הברית מטעם Women's International League for Peace and Freedom. פגשתי נשים שקראו לעצמם Raging Grannies, מבוגרות שהחליטו לעשות את המחאה שלהם בשירים. סיפרתי את כל זה לנשים בשחור, התלהבו מהרעיון. נפגשנו ערב אחד אצל חווה בבית, כתבנו 4 שירים. היום יש בקלאסר 40 שירים, והיה לנו שיתוף פעולה נהדרת. היה לך חוש הומור נפלא. תמיד, בכל מצב, היה לה איזושהי בדיחה או נקודת מבט מצחיקה על הדברים. אני הרצתי את כוח העמידה שלה מול כל הכוחות העצומים והרבים שהיו נגדה, כי היא מעולם לא הושפעה ממה יגידו, מה יחשבו. שנים על שנים שלהמשיך לעמוד בכל הצמתים, בהפגנות, לנסוע לכל הכפרים, בתי הכלא, הגדרות. אני רוצה להגיד שאני גאה להיות הבת של חווה קלר. אהבתי אותה. אני מקווה שעכשיו היא במקום שחופשייה וכולם שם שווים ואין אי צדק. היא לא צריכה להילחם יותר. גדלתי אצל אישה מאוד מיוחדת, ו... אחד הדברים המיוחדים זה שאני חושב בזמן שאימהות רגילות מספרות לילד קטן על סיפורי אגדות, היא הייתה בעצם מלמדת אותי היסטוריה. זאת אומרת, אני הגעתי לכיתה א', כבר ידעתי מי זה היה יוליוס קיסר ומי היה נפוליון ומה היה שמות של האלים במיתולוגיה היוונית, וגם היא סיפרה המון המון על ההיסטוריה האישית שלה. והיה בבית ארון השוקולד, שפשוט היה שם כמויות בלתי מוגבלות של שוקולד ושל סוכריות, ולא היה צריך לבקש שום דבר, היה אפשר לגשת לארון ולקחת לגמרי בלי הגבלה. זה לא בדיוק הוסיף לדיאטה של הילדים, אבל זה בהחלט הוסיף לילדות מאושרת. וזה לא היה רק לרשותנו, אלא לכל הילדים שבאו לבקר. ואני זוכר שאבא שלי היה מתרגז ואומר, למה אני צריך לספק לילדים האלה ולילדות האלה מה שההורים שלהם בעצמם לא מספקים להם? אבל זה לא עזר. לאמא זה העקרון הזה של הארון הפתוח עם השוקולד הבלתי מוגבל היה בהחלט עניין שלא יכולה מוכן לוותר עליו. הייתה מנהלת לא סימפטית בשם רונית תירוש, אחר כך הייתה מנכלית משרד החינוך, שהיא הייתה תלמידה לשעבר של אמא שלי, וכנראה אחד מהתלמידים של אמא שלי שלא כל כך טוב הסתדרו איתה בתור מורה, ושהתנקמה בה כשהיא נבחה למנהלת, והכריחה את אמא לצאת לפנסיה מוקדמת. בסופו של דבר, הפנסיה המוקדמת של אמא, אני חושב, הייתה מאוד לטובת השמאל הישראלי. זאת אומרת, כי זה הפך אותה, השאיר לה את הזמן פנוי להיות פעילת שלום במשרה מלאה, או פי, הייתי אומר, במשרה וחצי, כי היה זמן שהייתה הולכת לפעמים 3 הפגנות ביום, רצה ממקום למקום. את השיר הבא כתבנו עם השם אריק. אחרי כמה זמן שינינו את השם אהוד, ואז שינינו לביבי. יש חור במוסר, יא ביבי, יא ביבי. אני אקצר, זה שיר ארוך, אז אני אקצר.
יש חור במוסר ואין רחמים. תסתום אותו, יא טמבל, יא טמבל, יא טמבל, תסתום אותו, יא טמבל, המדינה נהרסה. דבר שממש מאוד הרגיז אותה והכעיס אותה תמיד, מאז תקופת הכיבוש, זה בעיית הפלסטינים. היא ממש כאבה את כאבם ואת כאב ניסולם. היא סיפרה לי שכאשר הייתה נוסעת מהבית מתל אביב לסער לקיבוץ שלה ושל יעקב, היא ראתה בדרך לצפון איך כפרים שלמים שבנסיעה הקודמת היא ראתה אותם, פתאום היו איי חורבות, פתאום נעלמו, וזה כל כך הציב אותה. אני חושבת שגם את התודעה הפוליטית הראשונה שלי היא טבחה אליי, ואני שאלתי אותה, רגע, אם אין להם מדינה והם גם פזורים בשומרון וחלק בעזה וזה, אז מה, איך הם התחברו? ואני זוכרת שחווה אמרה לי פעם ראשונה, אמרה לי, אולי יהיה גשר שמחבר בין עזה לבין השטחים, ואולי יהיה כביש, זה לא משנה, אנחנו לא יודעים בדיוק את כל הפתרונות. אבל חייב להיות פתרון גם לאנשים שאחרים שרוצים מדינה. אני זוכרת שזו פעם ראשונה שהייתה לי מין תודעה כזאת כילדה או כנערה, ככה בהתחלה שצריך להסתכל גם על אחרים. זהו, ואני חושבת שהיא באמת הייתה שייכת לזן נכחד של אנשים שרואים את טובת האחר לפני שהם רואים את טובתם עצמם, שהאגו זה הדבר האחרון שמנהל אותם, שהחומרנות היא מהם והלאה, שיש להם יכולת להזדהות עם הכאב של האחר יותר מאשר עם הכאב של עצמם. חווה בין המייסדות של נשים למען אסירות פוליטיות, היא הייתה נוסעת כל שבוע באוטובוס עם ציוד, שמחות, חומרים לעבודות יד, חוברות לעבודות יד, כדי למסור למשפחות, להעביר את זה לאסירות. היינו שם כ-40 או כ-50 איש ואישה מגוש שלום. אני, כמעט בת 73, הייתי כנראה הכי מבוגרת. התחלנו לפרק את המחסום, יחד עם הפלסטינים שבאו מהצד השני, אז התחילו לראות עלינו גז מדמיע, ורימון של גז מדמיע נתקע לי ברגל. התחלתי לרוץ כמו משוגעת, בלי לשים לב לכאב ברגל. ראיתי פתאום שני בחורים פלסטינים רצים לידי. הם ראו את הדם שזרם מהרגל שלי, עצרו אותי ואמרו, אסור לך לרוץ, כי אולי את מזיקה לעצמך. הפלסטינים שטיפלו בי, סחבו אותי על גבי אלונקה, מעל שני מחסומים, וכשהגעתי סוף סוף לאמבולנס הישראלי, ראיתי שרק הנהג נמצא בו. שאלתי אותו לאן אנחנו נוסעים, והוא ענה שאין זה מענייני. האיבה והשנאה נשפכו ממנו לכל הכיוונים. התקבלתי במיון והרופא שאל, ביום השואה מפגינים למען פלסטינים? עניתי לו, בדיוק ביום השואה דואגים לזה שלא נעשה להם גטו. והוא לא הוסיף לדבר על הנושא הזה. תודה רבה. אני זוכרת סיטואציה אחת נפלאה, שאיזה איש גדול, ממש ענק, בא ורצה להתקיף אותנו בנשים בשחור, ואני וסו, מי שזוכרת סו מכפר סבא שהייתה מאמנת אייקידו, אנחנו אמרנו, אנחנו נטפל בו, ואנחנו רואות את חווה, שהיא בערך הגיעה ליד לפה, תלויה עליו ככה, כאילו, כן, זה היה תופעת טבע, אז אמרנו, בסדר, היא מסודרת, אנחנו יכולים ללכת, הכל בסדר. זה יום קשב שלי. היא אמא שלי. אמא אחרי אמא שלי הביולוגית, היא הייתה אמא שלי, חווה. היא עזרה לי כמה שיותר, באמת לא חסכה. חווה יקרה לי, ובאמת אני חלק ממנה והיא חלק ממני, ואני אוהב אותה. שיהיה זכרה ברוך. אני אוהבת את חווה, אהבה גדולה, והיה לי הכבוד להיות במחיצתה. אינני יכולה לדבר על חווה בלשון עבר. חווה נגמלה מהגשמיות, אבל נשארה בלב. אני לא נפרדתי ממך, חווה. חווה.